לנו מזל גדול בחיים. זה היה המזל שלנו, זה היה אוסקר שינדלר. שבן אדם אחד, מה הוא עשה לכל כך הרבה יהודים, בזמן שאחרים היו מחסלים אותם, והיהודי היה אצלם בן מוות. ואנחנו מאושרים, נשארנו בחיים, הודות לו. כי עשה מעשה אנושי, זאת הגבורה האמיתית. שלום, שמי נחום מנור, מקודם מונדרר, יליד קרקוב שבפולין, 1923. שמי גניה מנור מבית וולפיילר. נולדתי בקרקוב ב-1926. אבא שלי שלמה מונדרר, הוא מבית כמובן מסורתי, הוא החליט לצאת מן הסביבה הזאת, למד בכוחות עצמו וידע שפות רבות ובמקצוע היה מנהל חשבונות. אמא שמה שרה, מוצאה מעיירה חשנוב, קרובה לקרקוב, גם כן מבית מסורתי, שם הייתה משפחה גדולה. אני גרתי ברחוב, אפשר להגיד, פולני. בעל הבית היה יהודי, אבל גרו בו גם נוצרים וגם יהודים. שכנות הייתה טובה מאוד, והיה לנו חיים טובים, מאושרים, ולא היה חסר שום דבר. כשהייתי תינוק, בן פחות משנה, הוריי היגרו לפלסטינה. התיישבנו בשכונת בורוכוב, שזה היום גבעתיים. אחותי הייתה כבר בגן ילדים, אני בהמשך. בסביבות 1928, כשהגעתי לגיל בערך 5, אבא החליט לחזור לפולין. בגלל כל מיני סיבות, וחזרנו לקרקוב. תכף בהתחלה נולד עוד זוג תאומים, בנימין ומרים. התחלתי ללמוד בכיתה א'. כעבור 6 שנים עברתי ללמוד בתיכון בגימנסיה העברית, שהייתה גימנסיה פרטית. השתייכתי לתנועת הצופים, שהייתה מסונפת לתנועת הצופים בארץ. זוכרת שתמיד אבא לקח אותי לבית הכנסת, ישבתי על ידו, אמא שלי והדודה ישבו בחלק של הנשים, גם סבתא, וכולם אהבו אותי, והיו לי בני דודים, היינו נפגשים בחגים, והייתה שמחה גדולה.
אח שלי, שהיה גדול ממני בשמונה שנים, היה כדורגלן במכבי קרקוב. היה מפורסם וכולם הכירו אותו והייתי מאוד גאה בו. כל פעם שהיה איזה משחק כדורגל חשוב, אז אני הייתי באה גם כן עם אבא. אבא ישב גאה בטריבונה, ואני הייתי גאה שאומרים, הנה בא אחות של רומק וולפלר, תיתנו לה להיכנס בלי כרטיס. והכדורגל הזה אחר כך התברר, הציל אותנו אולי מהגורל אכזרי ביותר. הכדורגל הזה הציל אותנו. כשפרצה המלחמה בספטמבר 1939, נכנסו הגרמנים לקרקוב. האווירה הייתה מחושמלת, אנשים כבר היו במתח גדול. הצבא הפולני נסוג מזרחה, והרמקולים מודיעים, כל האוכלוסייה הגברית מתבקשת לנוע מזרחה ושם להצטרף ליחידות, יקום מחדש הצבא, והוא ינחית את המכה הניצחת על הכובש הגרמני. אנחנו יחד עם הגל הזה החלטנו עם אבא שאנחנו עוזבים, ואנחנו הצטרפנו לגל ענקי של עשרות ומאות אלפים אנשים שכולם זזים, כולם צועדים מזרחה, לא יודעים בדיוק בשביל מה, אבל כולם בורחים וצועדים מזרחה. כעבור שבועיים בכל זאת השיגו אותנו הגרמנים, הצבא היה יותר זריז מאיתנו, וכשהם כבר כבשו את המקום הזה, לא הייתה לנו כל ברירה אחרת, אלא לקחת, לחזור על עקבותינו ולחזור לעיר. במרץ 1941 הוכרז על הקמת הגטו, ואלפים, אלפים, אפילו עשרות אלפים יהודים היו צריכים לעזוב את מקומם. למזלנו, אנחנו דווקא התגוררנו בשטח שהיה כלול, ככה שהפעם העברה הזאת פסחה עלינו. אנחנו
גורשנו מהדירה שלנו וסגרו לנו את החנות, אבל לא הייתה ברירה, היינו צריכים להתרגל למצב החדש. ואז אח שלי, הוא הגיע. ולא היה לו שום אפשרות להישאר בגטו, כי היו עושים כל לילה חיפושים אחרי אלה שלא היה להם רישיון, שלא הייתה להם עבודה אצל גרמנים. ויצאנו עם אמא לרחוב ופגשנו חבר שלו ממכבי קרקוב, חבר טוב כדורגלן, ששמו היה זוננשיין, שלפני המלחמה הם היו יחד בכדורגל, ובגטו הוא היה שוטר יהודי. ואמרנו לו, תעשה משהו למען הרומק, תמצא לו עבודה, אולי אתה יכול לעזור. הוא אמר, אני בשביל חבר ידיד שלי ממכבי אעשה הכל. והוא מצא לו אחרי כמה זמן קצר עבודה אצל שינדלר. וכך הרומק התחיל לעבוד ראשון אצל שינדלר. כל הזמן היו משלוחים של בודדים, של קבוצות קטנות, שפתאום אנשים היו נעלמים. אבל בקרקוב התבצעו שני משלוחים גדולים. בפעם הראשונה בקיץ, 42, הייתה הסלקציה הגדולה. אז אותו דבר קרה אחר כך בסתיו. אז כבר נלקחו גם ההורים שלי ואחות הקטנה. ואחותי, אני ואח הקטן, כולנו הצלחנו לצאת לעבודה, וככה שאפילו לא ידענו בדיוק מה קורה. זה אוכל אותי עד היום שאנחנו חזרנו בערב לגטו, ואנחנו, והבית כבר היה ריק. יום אחד, כשהייתה אקציה הזאת בגטו, אני הייתי ברחוב, גם לי לא נתנו בבוקר לצאת לעבודה. עבדתי אז בתור עובדת מתכת בעיר, לא נתנו לי לצאת. חזרתי לרחוב שלנו, איפה שגרנו בגטו, שנשארה שם דודה ואימא, הודיעו הגרמנים ברמקולים ברחובות. עד שעה 12, כל היהודים שנמצאים בגטו חייבים לבוא למגרש משלוחים עד שעה 12. כולם ישלחו למחנה עבודה, ששם יהיה להם טוב, יעבדו, יקבלו הכל מה שצריך, והגטו יישאר ריק מיהודים. לא יישאר אב יהודי בגטו באותו יום. ואם איזה יהודי ינסה להסתתר או לברוח, מקבל בעונש מוות כדור בראש במקום. ואני רצה לאמא, שעה 12 היא מתקרבת, אמא ודודה נמצאות בבית, ואני צועקת, תפתחו לי את הדלת, ואמא רואה אותי ופותחת את הדלת למטה, ואני רצה, אמא, תקחי מהר כמה דברים, עוד מעט שעה 12, אנחנו צריכים, כולנו צריכות ללכת למגרש. ואמא אומרת, אני לא הולכת, אני לא אצא מהבית. למה? עוד מעט יבואו גרמנים, ימצאו אותנו, יארגו אותנו. אני לא הולכת. אני חושבת שכשאבא והדוד והרומג יחזרו מעבודה, הם יבואו הביתה.
אחרת לא ניפגש, אנחנו נהיה באיזה מקום אחר, והם יהיו, מי יודע אם עוד ניפגש בכלל. אני לא מאמינה לגרמנים. ואני צועקת, אמא, בואי, בואי, בואי. אני מושכת אותה והיא מושכת אותי. עד שהיא אומרת, יש לי רעיון, כאן עומד סל נצרים, את יודעת, פעם היו כאלה סלים גדולים, תיכנסי לתוך הסל, תסתתרי בתוך הסל, סוגרת אותי במנעול, ולוקחת את המנעול לכיס, והולכת עם דודה להסתתר באיזה מקום בעליית גג, לא יודעת איך. אני בתוך הסל מקופלת, ואני מסתכלת דרך סדקים של סל לצד שיוצא לרחוב, ואני רואה שכבר שעה 12 הגרמנים לוקחים את האוכלוסייה שעוד נשארה, זקנים וילדים ונשים עם עגלות, עם תינוקות, ויורים בהם, הורגים אותם. ואני ככה יושבת ומתפללת, אלוהים תציל אותנו. ובאותו רגע אני שומעת עולים הגרמנים במדרגות לקומה שלנו לעליית הגג. אני יושבת מקופלת בתוך הסל, הם מחפשים בכל החדרים, אם מישהו לא הסתתר, מתחת למיטה, בתוך המיטה, בארונות, בכל מקום מחפשים אם מישהו לא מסתתר. ונעמדים על יד הסל, ואני אומרת, אלוהים, הם עוד מעט יפתחו את הסל ויראו אותי, תציל אותי. ופתאום אני שומעת למטה בחצר יריות, אז הגרמנים עוזבים את עליית הגג ורצים במדרגות למטה לראות ממה היריות, וככה אני נשארתי עד הערב בתוך הסל. ופתאום בערב הכל נגמר, שקט מוחלט, ואנחנו פתאום שומעים צעקות, אבא בא, ורומק בא, ודוד בא, וצועקים, גניה, חיה, רוז'יה, אתם נשארתם בחיים, תענו לנו, יש מישהו בחיים? ואז אנחנו אומרים, כן, נשארנו בחיים, ככה ניצלנו. נשארנו רק שלושתנו, למזלנו ששלושתנו אחר כך עברנו למחנה פלאסוב, לא רחוק מן העיר, במקום איפה שהיה בית כפרות יהודי, ושם הגרמנים הקימו מחנה ענקי עם עשרות עשרות צריפים, צריפי מגורים, צריפי עזר, צריפים למקומות עבודה. מבחינה מקצועית התאמתי להם ואני נשלחתי למוסך של המחנה. היינו קבוצה של בני האיש ונשלחנו, הועברנו למחנה של שינדלר. אנחנו על שינדלר לא ידענו הרבה. אנשים היו מספרים, זה יש מחנה טוב. אנחנו עומדים בשורה ומופיע אדון כזה הדור, חולצת משי, כולו מריח, כולו הדור, ואומר, מיין הרן און דאמן. אדונים וגברות. אדונים וגברות.
אנחנו מסתכלים אל מי הוא מדבר. אנחנו היינו רגילים שאלינו מדברים כלב, חזיר, אידיוט, כל מיני דברים כאלה. זה היה שם משפחה שלנו. אבל הרן ודאמן, והוא אומר, אתם באתם לכאן על מנת לעבוד, ובעזרת השם, כאילו, בעזרת השם, נעבור את המלחמה, נשרוד את המלחמה. זה עשה לנו טוב על הנשמה, ואנחנו לא, בכלל לא היינו רגילים לדבר כזה. ואחר כך חילקו אותנו לעבודות, ואני כבר התרגלתי לזה, ואני נשלחתי למוסך. אני הגעתי לשינדר יותר מאוחר. רומק היה ראשון, והוא סיפר לשינדר שיש לו משפחה, יש לו אבא, אמא ואחות במחנה פלאשוב, שהיה רוצה מאוד מאוד שהם גם יהיו יחד איתו אצל שינדר. וככה היה, ויום אחד אנחנו הגענו לשינדלר. אני עבדתי אצלו במחרטה בתור פועלת מתכת, שהייתי קודם במפעל אחר, פועלת מתכת, ואבא בא לשינדלר בתור כותב שלטים בכתב גותי יפה גרמני. הוא היה נחוץ לו. אמא נשארה לבד בפלאשו, ואנחנו מאוד דאגנו לה. שהיא שמה היה רע והיה פחד, כי בפלאשו מפקד המחנה היה אמון גט. אמון גט היה גרמני רוצח אכזרי שהיה רק מחפש קורבנות מהבוקר עד הערב. זה היה בשבילו צייט ממש. היה יושב לפעמים במרפסת עם או אקדח או עם איזה רובה ויורה בכל יהודי שלא מצא חן בעיניו. וכל מיני סיפורים זוועתיים, ואימא שלנו הייתה בפלאשוב, ולא ידענו מה יקרה איתה. שינדלר אהב לטייל בזמן העבודה של הפועלים שלו, היהודים, בתוך המפעל, היה אוהב להסתכל איך אבא כותב את השלטים כל כך יפה, והיה מדבר עם אבא, אבא ידע גרמנית מצוינת, ואמר, אדוני הדירקטור, אני מבקש ממך, מתחנן לפניך, שתביא גם את אשתי לכאן, שתציל אותה, כי אני מפחד שיקרה לה משהו לא טוב. אז הוא אמר, אדון וולפלר, ככה, תהיה בטוח, אני אעשה הכל שהיא תבוא גם כן. ויום אחד, באמת, אחרי כמה חודשים שהיינו לבד, הגיעה גם אמא ועוד כמה אמהות. היו שם אצל שינדלר משפחות שלמות, וגם אנחנו היינו משפחה שלמה מאושרת. ושינדלר בחור טוב, בן 35, יפה תואר וטוב לב, לא נאצי, למרות שהיה שייך למפלגה נאצית, היה לו פה סמל של נאצים תמיד בבגד שלו, אבל הוא היה אחר לגמרי. אני פגשתי שם חבר טוב שלי במחנה, ואמרתי לו, אתה יודע, הבאתי כמה ספרים. מה, ספרים? נתתי לו מיד לקרוא. הדבר כזה, אתם לא יכולים להבין. בסיטואציה הזאת, במחנה, איפה שרעב, הרג, לכלוך. סכנה, יום יום, כל רגע.
ופתאום מישהו בא איזה אידיוט ואומר, יש לי ספר. אז נתתי לו לקרוא. הוא לא היה יכול לעמוד בניסיון, והוא אמר לחבר שלו, אתה יודע מה? יש פה אידיוט אחד שהביא ספר. אז תן לי אותו לקרוא. ופתאום מתחילים לבוא אליי אנשים ואומרים, מה, תגיד, זה נכון שיש לך ספרים? זה כמו מנדלה מוכר ספרים, אז אני הייתי מנדלה משאיל ספרים. נחום חושב שאני התעניינתי בספרים. אז אני ראיתי, קבוצת בחורים צעירים שהגיעו לשינדלר, והייתי מעוניינת לראות אותם. הייתי אז בת 18, וראיתי אחד ג'ינג'י שיוצא מתחת לאוטו, כולו שחור מגריס, מלוכלך, ומסתכל עליי עם שיניים לבנות ומחייך. ובאותו רגע אני קיבלתי מכה בלב. התאהבתי בו ממבט ראשון, כמו שאומרים. וחשבתי איך אני אכיר אותו. דרך הספר אני אתחיל לדבר איתו. וככה זה היה. אחרי שקוראים ספר, צריך לדבר על הספר. צריך לנתח אותו, צריך להתווכח עליו. אז וככה התחיל הרומן הזה, שאנחנו התחלנו לדבר על ליטרטורה, ולאט לאט זה התחיל להתגלגל. כשהייתי בת 18, בשנת 1944, והיה לי יום הולדת ב-18 במאי, אני עבדתי על יד המחריטה, והוא הביא לי פרח. מאיפה הוא לקח את הפרח? זה היה בלתי אפשרי מאיפה. ליד פח הזבל של שהמנקה של המשרד של שינדלר היו כמה פרחים של ציפורן שהיא כבר החליפה, הכניסה לו טריים ואת היותר גרועים זרקה על יד הפח. ונחום הביא לי ציפורן וכל כך שמחתי. זה היה דבר נפלא. לא היה שם לא עץ ולא פרח ולא שום דבר חי. והדבר היחידי שאפשר היה לראות, להרים את הראש ולהסתכל על כוכבים. כי אחרי עבודה אפשר היה עוד לשוחח, להיפגש. ואז ככה אנחנו התחלנו להתחיל לטייל, to go out steady.
ב-9 במאי, שינדלר אסף את כולנו בתוך האולם, אולם של המפעל, ואמר, גרמניה הפסידה במלחמה, אתם אנשים חופשים, אתם חוזרים הביתה. ואמר, אני מוכרח לברוח, אני משאיר אתכם, ותתחילו את החיים שלכם בתור בני אדם חופשיים, והוא באמת עזב אותנו ואנחנו נסענו לפולין. הנשיקה הראשונה שקיבלתי מנחו, זה היה ביום הולדת שלי, 1945, שנגמרה המלחמה. היינו בברינליץ שנינו, עלינו, היה שם יער קטן על הגבעה, עלינו על הגבעה, ושם בפעם ראשונה הוא חיבק אותי ונתן לי נשיקה. מזל גדול בחיים. זה היה המזל שלנו, זה היה אוסקר שינדלר. שבן אדם אחד, מה הוא עשה לכל כך הרבה יהודים, ואנחנו מאושרים, נשארנו בחיים הודות לו. ומה שאנחנו רוצים לעשות, לספר עליו לכל אחד שרוצה לשמוע. אנחנו מתנדבים. בכל מיני חוגים, לתלמידים, בבתי ספר, בצבא, באים ליד ושם קבוצות מכל העולם. לפעמים אנחנו משתומים איך באים סינים, קוריאנים, מכל העולם, אמריקאים, פולנים, כולם רוצים לדעת מה קרה. ואני חייבת לשינדלר, לבן אדם הזה, את החיים ואת נחום, ואת הכל. אילו לא היה שינדלר, לא היו לי ילדים ולא היו לי נכדים ולא... לא היינו אב אחד, הודות לשינדלר. ואנחנו, כל זמן שאנחנו בחיים ויהיה לנו יכולת, אנחנו נשתדל לספר.